פרקי המאמרים, ספר התניא, ליקוטי המאמרים, ספר התניא, ליקוטי המאמרים, ספרם של בינונים. כן, אנחנו לומדים היום את התניא השייך לי"ז בסיוון. אנחנו לומדים בשער הייחוד והאמונה, פרק ו', באמצע מעמוד 160, דיבור מתחיל ואם הנה מתקללות המידות זו בזו. דיברנו עד עכשיו שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בתרכובת של חסד וגבורה, כדי שמצד אחד יהיו הנבראים, ומצד שני הם לא ירגישו שהם נבראים, הם ירגישו ישות, כי אחרת הם היו מתבטלים. והנוכחות הטבעית זה שם אלוקים, והנוכחות המוסתרת, שמהווה את הכל, זה שם יוד כבב. והנה מתקללות המידות זו בזו, שהחסד וגבורה מתקללים שהם מערכת אחת, נראה לעין דהי ובגרמו אחד, הנוכחות האלוקית והוא עצמו זה דבר אחד, שהם מידותיו, כי מאחר שהם בייחוד גמור, מכיוון שחסד וגבורה הם מיוחד, הם אחידים, אחדים, בייחוד גמור עמו, עם האינסוף, לכן הם מתייחדות זו בזו וכלולות זו מזו. כמאמר אליהו בפתח אליהו, ואנתו דקשר לון, אתה מקשר אותם ומייחד לון, ומייחד אותם. איתך, הוא בר מנח לת ייחוד הבעילי, חוץ ממך אין ייחוד אחר. מבלעדיך אין שום ייחוד בעולמות. מובן ממילא שהאלם וההסתר שמשם אלוקים באמת אינו הסתר כלל. שהרי אין עצם מסתיר על עצם, כי זה צמצום והחסד, או השם הוויה והשם אלוקים, זה דבר אחד. ולכן, בפשילנו הנבראים, זה כאילו הסתר. מבחינתו, זה לא הסתר. וזהו שמה שנאמר, והשבות האלה לבבך, כי השם הוא האלוהים. פירוש ששני שמות אלו הם אחד ממש, שגם שם אלוהים המצמצם ומעלים האור, ובחינת חסד כמו שם הוויה, משום שמידותיו של הקדוש ברוך הוא מתייחדות עמו בייחוד גמור, והוא שמו אחד, שמידותיו הם שמותיו, ואם כן ממילא תדע שבשמיים ממעל ועל הארץ מתחת, והשבות היום, וידעת היום והשבות לבביך, שמה? אינות, פירוש שגם הארץ החומרית שנראית יש גמור לעין, לעין כל, היא עין ואפס ממש לגבי הקדוש ברוך הוא. אז אין עוד משהו, אלא זה הכל מהות אלוקית. כי שם אלוהים אינו מעלים ומצמצם אלא לתחתונים, ולא לגבי הקדוש ברוך הוא, מאחר שהוא שמו אלוהים אחד. הוא שמו אלוהים אחד, ולכן גם הארץ ומתחת לארץ, הן עין ואפס ממש לגבי הקדוש ברוך הוא, ואינם נקראות בשם כלל, אפילו בשם עוד. זאת אומרת, אין ישות כלשהי או נוכחות כלשהי מלבדו. אין עוד. שהוא לשון תפל. עוד זה כאילו משהו נוסף. אין משהו נוסף. כמאמר הזה על יהודה ועוד לקרא, כלומר, האם צריך... מה שהגמרא אומרת שלגבי בארץ יהודה, במחוז יהודה, קוראים לזה כך וכך. וחוץ מזה, יש פסוק. אז שואלת הגמרא, יהודה ועוד לקרא, מה, יהודה זה הפסוק הוא רק עוד ביחס ליהודה, למה שנהוג ביהודה. זאת אומרת שהעוד זה משהו תפל. הוא כגוף שהוא תפל הנשמה וחיות שבתוכו. זאת אומרת, כמו שהגוף תפל לנשמה, ככה השם הוויה הוא חלק
שהוא חלק מהוויה. שם אלוקים הוא חלק מהוויה. אז אין עוד, אין משהו שהוא תוספת, או כגוף שהוא תפל הנשמה וחיות שבתוכו. וזהו שנאמר, העללה השם בחיי, הזמרה לאלוהי בעודי, שהחיים נמשכים משם הוויה, העללה השם בחיי, בעודי, הזמרה לאלוהי בעודי, מה זה העוד שלי? שהוא הגוף התפל משם אלוהים. לכן כתוב לגבי חיי שם הוויה, לגבי עודי השם אלוקים. כלומר, ביטול הגוף לגבי הנשמה הוא באופן של עוד. תפל לנשמה, אך אינו בטל במציאות לגבי הנשמה. מדוע? לפי שהנשמה אינה מהווה את הגוף, מאין ליש. ולכן יש עוד, יש את הגוף נוסף לנשמה. כי הנשמה לא מהווה את הגוף. אבל הקדוש ברוך הוא המהווה את הכל, מאין ליש, הכל בטל במציאות אצלו כמו אור השמש בשמש, ואין עוד. אלא הכל אחד. הוא ראה כבודי, הוא ראה נבל.